די שונו בשונו, קופה שעיר, שם מגבית מיוחדת, וקלות עניות, כל מי שיתרום למגבית הזאת, אז יזכירו את שמו, עזרת השם בציון, שנינו שם בנוזיאל, ברוך יעזור מידו כנגד מידו, שכל מי שיתרום למגבית הזו, יזכו בעזרת השם להתארס, וזו השונו, בסייעת הדשמיה, בעזרת השם, כל מי שיתרום למגבית יקבל שטר תנועי שבסייעת הדשמיה יוכל להשתמש בו בקורב ממד, בקורב השונו, זכוס הסדוקה והתפילס, שנשמע ונסבסר בסורס טייבס במהירו, אנחנו בכל ישראל, אומן ואומן.